צהריים. אנחנו מתחילים במושב שהכותרת שלו היא נושא של מדיניות, והמושב הזה יכלול שלוש הרצאות. מדיניות היא כלל ההנחיות והפעולות שמבצע גוף כגון ממשלה, מערכת חינוך, מערכת להשכלה גבוהה, ליישום התפיסות של אותו גוף. במושב הזה אנחנו נעסוק בשני נושאי מדיניות הקשורים בעידן הדיגיטלי. הנושא הראשון הוא הבטחה במרחב הסייבר, והשני הוא הגנת הפרטיות. ההרצאה השלישית התייחס מנקודת המבט של מערכת השכלה הגבוהה לאתגר שהביא לפתחנו COVID-19, ותזמין אותנו לחשוב קדימה אל העתיד הקרוב והרחוק. המרצים שיכבדו אותנו במושב הזה מגוונים בתחומי המומחיות שלהם, וכן בניסיון שלהם, ביישום מדיניות ובחקר של המדיניות. את המושב יפתח דוקטור טל סבל, ראש התמחות אבטחת סייבר במכללה האקדמית תל אביב יפו. טל הוא מרצה ומרואיין מבוקש בארץ ובעולם בנושא המומחיות שלו. היום דוקטור פגל יציג את ממצאי המחקר בנושא מדיניות הסייבר של מדינת ישראל והביטוי שלה בפרסומי מערך הסייבר הלאומי. אז בבקשה, טל, במה שלך. צהריים טובים לכם ולכן, אני מקווה שאתם שומעים טוב, רואים טוב, הכל בסדר? אנחנו רואים טוב, אבל לא את המסך שלך. בסדר? לא רואים את המסך שלך. לא רואים את המסך. רואים טוב, אבל? מקודם זה הצלחת לשתף מסך, עכשיו לא רואים את המצג. יש בעיה כלשהי? שלא רואים את המצגת שלך. כתוב איפה אנחנו עומדים? ששיתפת את המסך, אבל כרגע לא רואים. לימור? כן. לא רואים את המצגת? לא. אני שיתפתי אותה. עכשיו רואים. מה שעשית, עשית מעולה. אני שיתפתי את המצגת. יופי. סבבי, מעולה. רואים בסדר, שומעים בסדר? מתלאי ה... כן, הצלחנו. אפשר? כן, הבמה שלך. טוב, אני לא יודע אם אתם רואים או שומעים אותי, אני מקווה שכן. אני קצת שומע אתכם בצורה מקוטעת. לימור? אתה יכול להמשיך, טל, הכל טוב. שומעים ורואים. אז אני מתנצל. אז קדימה, נתחיל. טוב, הנושא, כמו שהוצג, זה מדיניות הסדר של ישראל בנושא הכפי. הוצגתי, אז נדבר בדקות הקרובות, זה על סייבר, חינוך, מדיניות וישראל. כלומר, ארבעת המקומות הללו של כיצד אז לא מצליחים אוקיי, אני מקווה שאולי עכשיו יעזור. אני מקווה קצת חלש, כך זה נראה. אני מקווה שאולי עכשיו זה יעזור. ננסה לכבות את הווידאו שלך, אולי זה ישפר. אז על הנושא של מדיניות, אני מקווה. נושא של מדיניות הסייבר של ישראל בנושאי החינוך. הורדתי את הווידאו, הורדתי. מבחינת לימור, אולי נתחיל עם דובר אחר. מה לכבוד? בינתיים טל התארגן על קו יותר מוצלח. טל, יש לך אפשרות לעבור למקום שיש בו אינטרנט יותר חזק? כן, אני איתו. טל? לימור?
בואי בינתיים נעבור דובר. אוקיי, דר, את מוכנה, זה בסדר, את יכולה לשתף מסך ולהתחיל, ואנחנו פשוט נחליף ביניכם. כן, בטח, אין בעיה. זו הפתעה. שנייה, אני אציג אותך. אני מציגה את המרצה הבאה. דר קלאוסנר, סטודנטית לתואר שני באוניברסיטת תל אביב, נציג מחקר שעוסק בהשלכות תקנות הגנת הפרטיות על הלמידה וההוראה באקדמיה בעידן הלמידה הדיגיטלית. המחקר בהובלתן של דוקטור טל סופר, מנהלת היחידה להוראה אקדמית ברשת באוניברסיטת תל אביב, ודוקטור ענת כהן, ראשת ההתמחות של טכנולוגיה ולמידה באוניברסיטת תל אביב. המחקר נערך במימונו של המרכז הרב-תחומי לחקר הסייבר, על שם פלטפניק באוניברסיטת תל אביב. בבקשה, דה. טוב, אז אני אתחיל, בשיתוף מסך. אני רק רוצה לציין שאנחנו היום פחות נשמע ונקשיב, אלא יותר ככה נפעיל אתכם. ככה אם אנחנו עוסקים בכנס של טכנולוגיית למידה, אז אנחנו גם נשתמש בטכנולוגיה ונעשה קצת יותר אינטראקטיבי, אז תכף אני אשלח לכם את הקישור. אז זה הקישור למי שאחר כך בינתיים. רגע, סליחה. זה הקישור, אל תיכנסו, בואו קודם נתחיל משיתוף מסך מסרטון קצר שאני רוצה להראות. ברשותכם, עכשיו גם יש לי ניסיון עם זום, אנחנו נתקתק את זה, סליחה. ואני רוצה להתחיל מסרטון קצר, אנחנו... ונתחיל. Okay. Yaptığımız bir şeyi belirtmek için. Atıyorum, I am going to play football. Futbol oynamaya gidiyorum diyor. Şu anda çıktım, gidiyorum ben top oynamaya. Was were geçmişte yaşanmış fakat... Telefonları kaldırın. Son kez tekrar ediyorum. Masanın üstünden indir telefonu. Okay. İyi dinleyin. אז היום אנחנו בעצם נדבר על השלכות הגנת הפרטיות והבטחת המידע על מבנת מערכת ההשכלה הגבוהה בעידן הלמידה הדיגיטלית. אז כמו שנאמר, המחקר בהנחייתן של דוקטור טל סופר ודוקטור ענת כהן מאוניברסיטת תל אביב. וככה שלחתי לכם בצ'אט את הקישור, אני מזמינה את כולכם להיכנס לקישור כדי שנוכל להתחיל. יש שם שאלות אינטראקטיביות. אז בואו נראה, יש לי פה איזו הודעה, רגע, סליחה, אני לא רואה את הצ'אט, בואו הנה, נשלח שוב פעם, אז בואו נתחיל, ככה, נתחיל משאלה, אני מקווה שכולכם איתי, באיזה מידה אתם מכירים את תקנות הגנת הפרטיות והבטחת המידע בישראל? ככה מוזמנים לענות, כל מי שבקישור. פשוט ללחוץ על תשובה וסבמית. תחצו על העוד וסבמית, יפה, אני רואה שאתם עונים, איזה כיף. יופי, זה עובד. אוקיי, בואי נחכה שזה יתאזן. טוב, אז אנחנו באמת רואים... טוב. אז לפי האחוזים שאני רואה, אז באמת ככה רובנו מכירים את, פחות מכירים את תקנות הגנת הפרטיות, נכון? כמעט מחצית, כן? 50% ענו שהם כלל לא, מעולם לא שמרו, לא מכירים, או במידה מאוד מאוד מועטה על תקנות הגנת הפרטיות. היום אנחנו בעצם נעסוק באיך התקנות הגנת הפרטיות בעצם משפיעות על הלמידה הדיגיטלית ברשת. אוקיי, נתחיל מסיטואציה אחת, אני אקח, נתחיל מסיטואציות קשורות ככה לחיי היומיום, ולאט לאט נתקדם עד שנגיע ללמידה. אז סיטואציה מספר אחת, על בעצם טכנולוגיות שאוספות מידע ונתונים וככה יכולות להשפיע על הפרטיות. אז נתחיל מאפליקציית המגן, כולנו מכירים, קורונה. אז באמת במטרה להגן על בריאות הציבור מהנגיף של הקורונה, פיתחו משרד הבריאות בעצם פיתח אפליקציה שיכולה לתעד את המיקום של כולנו בכל רגע נתון, והמידע כמובן עובר מהפלאפון שלנו ישר למשרד הבריאות. האפליקציה מצליבה את המיקום שלנו עם מפות המסלולים, ככה שאפשר לזהות איפה היינו בשבועיים האחרונים, וגם לשלוח את המידע
באישור לחולים, כאילו לאנשים אחרים שחשופים, שכנראה היו קרובים אליך. השאלה הבאה אומרת, באיזה מידה הייתם בעצם מוכנים לשתף את המידע למיקום שלכם בתמורה להגנה על החיים שלכם, לעזרה בעצירת התפשטות הקורונה? אתם מוזמנים להגיב? כן, ניתן ככה, זה לא הרבה זמן. אני לא יכולה להתעסק, רק תוצאות אני רואה. תכנסי לקישור שיש בצ'אט. אם את לא רואה, אני אשמח אם עוד מישהו, בואו אני אכנס שנייה לצ'אט. אם עוד מישהו אחר יכול, רגע, הנה אני אשלח בצ'אט שוב פעם. הנה, תודה לימור, הנה שלחתי שוב פעם. תוכלו להיכנס לקישור בינתיים, מי שיצטרף בינתיים יוכל להיכנס לקישור. זה לא קישור חם, אז פשוט צריך להעתיק אותו ואז לסיים. כן. אבל זה מאוד פשוט, ברגע שנכנסים כבר אפשר לענות. אז טוב, בואו נמשיך. אז אנחנו רואים פה בעצם שהאחוזים היותר גבוהים בעצם נוטים באמת לכן נכונות בעצם לשתף מידע, אז אנשים כן מוכנים תמורה פה לשתף מידע על המקום שלהם, בעצם בתמורה להגנה על חיינו. בואו נמשיך לסיטואציה הבאה. ברשותכם. אוקיי, סיטואציה מספר 2, קבעת עטבות והנחות. אז אתר סוכנות נסיעות מבקש מכם למסור פרטים אודותיכם, בתמורה לקבלת התראות, לטיסות, ברגע שהקורונה כמובן נמצאו לתרופה, בהתאם לתקציבכם וקבלת 20% הנחה להזמנה הבאה. כלומר, אתם רוצים לטוס ואומרים לכם, אתר סוכנות נסיעות אומר, בואו תשתפו עלינו מידע, שם פרטי, שם משפחה, כתובת דואר אלקטרוני, מספר פלאפון, יעדים מועדפים ותאריכי טיסה נוחים, בתמורה תקבלו איתנו 20% הנחה, וגם נקפיץ לכם ככה התראות מתי יש לכם טיסות בתקציב שלכם, בתאריכים שנוחים לכם. אז השאלה הבאה שואלת, באיזה מידה הייתם בעצם מוכנים לשתף את המידע עליכם בתמורה לקבלת הטבות? לוקחים לכם את הטלפון, מספר טלפון, מייל, סליחה, רגע, תפצתי. יפה, יש פה נתונים מעניינים, סך הכל. אוקיי, אז בואו נמשיך. אני רואה פה שבאמת רוב המשתתפים ככה, לפי מה שאני רואה באחוזים, דווקא יש פה נטייה שלילית, שדווקא לא לשתף, לא היו מוכנים לשתף בתמורה לקבלת הטבות, זה מאוד מעניין. יכול להיות שאולי גם זה קשור לככה ששאלנו בתחילת המפגש על תקנות הגנת הפרטיות וכמה אתם מודעים, אולי גם לא, אבל מעניין, בואו נמשיך לשקופית הבאה. סיטואציה מספר 3, למידה מקוונת מרחוק. אז ככה, באמת, לקראת הגל השני שאנחנו כבר באמת נוכחים בו, החלט להמשיך באוניברסיטאות, במוסדות האקדמיים, במתכונת הלמידה המקוונת. באוניברסיטה, במוסד אקדמי, החליטו להשתמש בזום בעצם להעברת השיעורים, ולהקליט אותם לטובת הסטודנטים. כחלק מלמידה הזו, עליכם לשתף מן הסתם, טוב, כמו שגם פה אתם רואים, אז יש פה תמונה וידאו שלכם ושל הסביבה שלכם, תכנים עליהם דיברתם במהלך השיעור, זמני כניסה ויציאה מהשיעור, זמני צפייה בהקלטות, תשובות לסקרים עליהם עניתם, וכהנה וכהנה. אז עבור באמת למידה מקוונת, כמה הייתם מוכנים לשתף את המידע הזה עליכם? אז בואו תענו בסקר. תחשבו באמת על וידאו, למשל, שעכשיו מקליטים את הוידאו, למשל שלי, למשל, ואפשר לראות את זה ברשת, על כל מיני אמירות לפעמים מביכות שקורות, כמו שהיינו בהתחלה, שלפעמים קורה, והכל יהיה ברשת אחר כך. אז כמה באמת הייתם מוכנים לשתף מידע ונתונים עליכם? אז בואו נראה, אוקיי. פה אחוזים מראים, בואו נראה, אני רואה שפה הנטייה היא חיובית, שדווקא רוב האחוזים דווקא כן בעד לשתף מידע להם, אין להם בעיה, כל עוד זה מטרה באמת של למידה מקוונת, כלומר להמשיך את הסמסטר, להמשיך את הלמידה, גם במחיר של שיתוף נתונים, ושבעצם הכל אחר כך עולה לרשת. אז בואו נמשיך. אז פה אני אספר לכם ככה, בעקבות הסיטואציות ככה שדיברנו עליהן, קצת על המחקר שלנו, שרצינו למצוא בעצם עד כמה סטודנטים מוכנים לשתף נתונים מעצמם,
ובאיזושהי מידה אולי לוותר על איזה היבטי פרטיות עליהם, בתמורה ללמידה מותאמת אישית. הרי יש את כל הטכנולוגיות למידה, שבאמת נותנות המון סוגי מידע ויכולות לעזור ללמידה, כמו נניח סוג של נטפליקס, שנטפליקס יודע מה אתה צופה ויכול לתת לך המלצות, אז ככה גם בכל, היום בבוקר רק המרצה דיבר על, על AI ועל טכנולוגיות למידה ועל ה-Learning Analytics, על ניתוח הלמידה, שזה גם משהו פה שרצינו לבדוק, אז כמה סטודנטים בכלל מוכנים לשתף נתונים אודותיהם, בתמורה באמת למערכות האלה שנתחו את המידע עליהם, ובעצם בסופו של דבר יתנו להם מידע שיעזור ללמידה שלהם. אז ככה, אתם יכולים לראות פה את המאזניים, זה פרטיות, זה למידה מותאמת. בואו נמשיך. אז ככה, לפני שאנחנו צוללים קצת, אז בואו נדבר בכלל על תקנות הגנת הפרטיות בישראל. אז קודם כל זה התחיל באמת ב-1981 עם חוק הגנת הפרטיות שעוסק בעיקר בפגיעה, כלומר באיסור יותר נכון בפגיעה בפרטיות של, של אדם. ב-1996 גם נכנסו כל מיני תוספות ותקנות על כך שעל עניין שמאגרי מידע, ששם מציינים שמעשה אנשים יכולים לבקש הרשאה למאגר מידע, לראות איזה מידע מפורסם, אספו אודותיהם, אני אקרא ככה, הם יכולים גם לבקש למחוק מידע אודותיהם, והחידוש של התקנות בעצם ב-2017, זה בעצם ההיבט הטכנולוגי היום, מראי מידע היום, כל הטכנולוגיות היום אוספות המון המון נתונים, המון המון מידע, ובעצם מדינת ישראל החליטה במאי 2017, יצאו בעצם תקנות שעוסקות בהבטחת המידע, בעצם של כל הנתונים שאנחנו משתפים ברשת, ובעצם עניין של לתת איזושהי אחריות על מי שמנהל או מאבד את המידע, וגם מבין מי יכול לראות את המידע, מי האדמין, כי בעצם כולנו משתפים מידע אישי דיגיטלי, גם אם אנחנו שמים לב וגם אם אנחנו לא שמים לב. אגב, היום פתאום ראיתי שזום שואל אותי אם אני עומדת ב... אם אני מוכנה להשתתף במפגש, וזה בהתאם להגנה למדיניות של פרטיות עליי. אז ככה, נקודה למחשבה. במקביל לחוק בארץ, אז גם באיחוד האירופי יצא במאי 2018 תקנות ה-GDPR, ככה טיפה נדבר על הזכויות, אז אם זה הגבלת עיבוד המידע, זכות הגישה לכלל הנתונים, הזכות להיות מיודע, מה אוספים עליך, הזכות לבקש תיקון, מחיקה, הגבלת מידע, הזכות להגבלת עיבוד המידע, העברת המידע, הזכות להעברת המידע לאחרים, הזכות להתנגד לעיבודים מסוגים שונים, ולתת מטרה לשלבי העיבוד, ככה שתדעו, אלו זכויות הפרטיות שלכם. עשינו בעצם מחקר, קודם כל המחקר שלנו, לא ציינתי, סליחה, אני מצטערת, הוא מחקר שנועד לבדוק גם את המרצים, גם את הסטודנטים וגם את מקבלי המדיניות. אני מציגה בפניכם למעשה את הממצאים של הסטודנטים היום. שאר הממצאים גם על הסטודנטים נמצאים במאמר למי שרוצה, אבל מכיוון שעכשיו עסקנו בפרטיות, אז בואו נראה לכם, נראה לכם פה בעצם את הממצאים של מידת המודעות של סטודנטים לתקנות הגנת הפרטיות. אז כפי שאתם יכולים לראות, סטודנטים לא מודעים לתקנות הגנת הפרטיות, לא בארץ ומן הסתם גם לא באיחוד האירופי. מידת המודעות בעצם היא מעשה מאוד מאוד נמוכה. במקביל שאלנו אותם באותו מחקר, במקביל באותו מחקר שאלנו את הסטודנטים איזה מידע בעצם הם היו, באיזה מידע הם היו מוכנים לשתף נתונים אודותיהם עבור טכנולוגיות למידה שיתנו להם את המידע הבא. אז אם זה משך הזמן במערכת, מידע משווה בינם לבין עמיתים שלהם, הצעות השמות, זמן צפוי להשלמת משימה למשל במודל או המלצות על קורסים אחרים, הזכורים להופעת תכנים שהם כבר למדו, קבלת משוב המטלות, זה סוגי המידע. בואו אני רוצה לשאול אתכם בעצם, אני מניחה שיש פה הרבה מרצים וגם יש פה גם סטודנטים, אתם זו עכשיו מכולם מבט של סטודנטים, בשאלה הבאה, איזה סוגי מידע בעצם בעקבות באמת התרומות של הטכנולוגיות למידע, איזה מידע הייתם רוצים לקבל בתמורה לשיתוף נתונים אודותיך? אז בואו, אתם יכולים למלא בעצם, יש לכם שלוש אופציות למלא, וברגע שאתם תמלאו, תכתבו איזה נתונים הייתם מוכנים, אז נוכל ככה לראות פה ענן מילים.
בואו רק אני אכתוב לכם, אני יכולה לכתוב בהודעה אולי, אם זה המסך הזה אני אכתוב פה בהודעה. תראו בינתיים רגע, את הנתונים. הנה, כלום, אופה, יש לנו פה כלום מישהו ששיתף. נגבו לי הפתקים. אוקיי, או, הנה אנחנו כבר מתחילים לקבל, אני רק רוצה לשתף פה, סליחה, את המידה, סוגי המידה שאתם יכולים לקבל מטכנולוגיות למידה. אתם יכולים בצד שמאל, יש מין פתק, מין, שאתם יכולים לקבל בו, ברשותכם אני אחזור, אני רוצה לראות את הלוח. אוקיי. אז הנה, יש לנו פה תכנים רלוונטיים, לא מצפה לקבל בתמורה, מה נעשה עם הנתונים, מידע על טכנולוגיות, התאמת רמת תכנים, כלום, מגמות וטכנולוגיות למידה, מצבי ביחס לכיתה, אוקיי, זה מעניין, תחומים לשיפור זמינות מידע, כמה זמן הנתונים נשמרים, תחומי חוזקה, אוקיי, יש פה גם, בואו נמשיך. אז קודם כל תודה רבה לכל מי ששתף. יש לך עוד 2-3 שתי דקות. סבבה, אז בואו נמשיך. אצלי בוודאי לתת זמן לשאלות, בסדר? אין בעיה, אז בואו רק נמשיך לשקף הבא. אז פה בעצם יש את הממצאים, כמו שאתם רואים. רגע, סליחה. אז פה בעצם יש את הממצאים, בעצם איזה נתונים סטודנטים היו מוכנים, איזה מידע אם היו רוצים לקבל בתמורה לשיתוף נתונים אודותיהם, אז ככה ראינו באמת שרוב הסטודנטים רוצים לקבל מידע לימודי, מידע בעצם שישפיע על הלמידה הישירה שלהם, ודווקא פחות מעדיפים, פחות נוטים להעדיף מידע אישי ותקשורת, כמו באמת משך הזמן במערכת, מידע משווה בינם לבין סטודנטים אחרים, אלא באמת רוצים מידע שיוכל לעזור להם באמת בלמידה עצמה, כמו קבלת משוב המטלות, או המלצות למידה שעזרו לעבור בהצלחה את הקורס, וקצת נלך למסקנות ראשוניות של המחקר, אז קודם כל באמת הבנו שהמודעות לתקנות הגנת הפרטיות בקרב הסטודנטים היא נמוכה, נמוכה מאוד. הסטודנטים רואים בשיתוף מידע, רואים חשיבות, סליחה, בשיתוף מידע לטובת הצרכים הלימודיים שלהם, אבל אם אנחנו שמים את זה ככה למוזמן, אז באמת ראינו שמידע לימודי, הם עדיפים הרבה יותר מאשר קבלת מידע אישי, עבור למידה מותאמת אישית בעצם, ובחד המסקנות גם זה שבעצם נדרש חינוך להעלאת המודעות של ההשלכות בעצם של השימוש בטכנולוגיות למידה על הפרטיות שלנו. וזהו, ועכשיו זמן לשאלות, אני שמחה שהספקתי. תודה רבה, זה היה מקסים, והפעלות שעשית מאוד עוררו את כולם לפעול, נדע. אתם מוזמנים לשאול שאלה או שתיים, שאלות אחרות תוכל לשמור לסוף המפגש. אני רק רואה גם שמישהו פה כתב שבדרך כלל המידען שמור תחת תנאי שימוש, שאף אחד לא קורא, זה נכון. הנושא של שיתוף ועם מי, זה נקודה מאוד משמעותית, גם אני עוד כמרצה, יש סרטונים שאני מצלמת, נגיד שמקליטה בזום את ההקלטה של הקורס, של שיעור מסוים, וזה עולה לשימוש רק של הסטודנטים בקורס, זה דבר אחד. אם זה עולה ליוטיוב, לצפייה פתוחה, זה משהו לגמרי לגמרי אחר, אפילו או רק בקמפוס, זה גם כן אחר, נגיד, אם ראש החוג יכולה לראות את זה, זה שונה מאשר רק אני והסטודנטים, ושונה מאוד אם כלל האנשים ביוטיוב יכולים לראות, אז אני חושבת שצריך להגדיר אולי גם את שיתוף עם מי הנמען של השיתוף הזה, כי זה מאוד משמעותי. אני מסכימה, אני חושבת שזה חלק ממדיניות בעצם שצריך לקבוע, בזו דבר צריך לקבוע באמת איזושהי מדיניות, איזושהי הסכמה באמת לגבי שמירה על המידע שאנחנו משתפים בהקלטות.
אבל גם כמה שנקבע, אז דבר צריך לראות איך באמת אפשר להפתח את המידע הזה בצורה הכי טובה. יש שאלה שבצ'אט נמצאת, הנושא של הבדלים בין גילאים בתפיסות, את תיארת תפיסות של סטודנטים ושואלים תפיסות של גילים אחרים, את יכולה להגיד במילה אחת, ואז אנחנו נצטרך להשאיר את שאר השאלות אחרי ההמצאה השלישית, בסדר? לשאר השואלים, אבל נוכל לחזור אליכם לאחר מכן. אז האם קיימים גילים במודעות? אז לפי מה שאני בדקתי, אפילו היום בדקתי את זה שוב פעם, במקרה שישאלו את השאלה הזאת, אז כן הממוצעים של הגילים הולכים, או כאילו גדלים, הממוצעים עולים וגדלים, אבל בהתפלגות בין הגילים, אז לא מצאתי הבדל בין המודעות לתקנות הגנת הפרטיות. אני חושבת שדווקא, את זה עוד לא בדקתי, אבל אני חושבת שדווקא אולי עניין של מה הם לומדים ובאיזה תחום הם עוסקים. כי למשל ראיתי שיש נטייה שהרבה חבר'ה ממשפטים למשל לציין במידה רבה מאוד. זהו, ואני רק רוצה להזמין את כולם, אני שולחת פה קישור לענות על שאלון שהמרצים, החלק שהמרצים, אנחנו מאוד נשמח ככה אם ככה תענו על השאלון וככה גם תתנו, גם תחשבו על הפרטיות שלכם כמרצים וגם ככה שנוכל לעזור לנו מאוד למחקר. אז תודה רבה לכם. תודה, זה היה פשוט מקסים. אנחנו נעבור למרצה שהיה צריך להיות ראשון, טל. אז דוקטור טל פאבל, בבקשה תשתף מסך. אוקיי, אני מקווה שעכשיו הכל יהיה בסדר, לפחות מקווה. רואים טוב, בסדר? כן, מצוין, תודה רבה. אוקיי, מצוין. טוב, אז כמו שהתחלתי לפחות, הכוונה הייתה לבדוק את מדיניות חינוך הסייבר של ישראל להלכה ולמעשה, על סמך פרסומים, לבדוק מה מערך הסייבר עושה בנושא הזה. כמו שאמרנו, העיסוק זה סייבר, חינוך, מדיניות, ישראל. טוב, קצת מבחינת הקדמה, מתייחסים לאיומים שקיימים במרחב הזה ויותר ממחקר אחד ויותר מעולם תוכן אחד במגוון היבטים. אחד, האיומים שהולכים וגדלים במרחב ועם השפעה לעולמות תוכן שונים. אני רק אציין שעשיתי איזשהו מחקר, כפוליטים זה מצגת, על כל נושא של פשיעה קיברנטית בעידן הקורונה, ואני אומר במשפט קצר שהפשיעה קיברנטית בעידן הקורונה גדלה לא במאות אחוזים, אלא באלפי ובעשרות אלפי אחוזים. אז האיומים הולכים וגדלים, ואיתם גם המורכבות של האיומים האלה, וההשלכות שלהם. לא בהכרח יש לנו מידע על המתקפות, על ההשלכות, לא בהכרח יש תמיד ספרות מקצועית. ומה שמוביל לזה, שגם רמת הערנות, גם רמת המודעות, וכשאני אומר מודעות, זה למעשה מודעות של כל השחקנים הרלוונטיים, לא בהכרח המודעות הזאת היא קיימת שם. ופה אני יוצא מזה שהבשלות היא לא תמיד קיימת. בין אם הבשלות הזאת היא בצד של המשתמשים, בצד של הספקים, יהיה אשר יהיה הספק, או בצד של גורמי הממשל, במגזרים כאלה ואחרים, הבשלות בכלל, בכל הנושא הזה של סייבר, מדיניות, בעולמות תוכן כאלה אחרים, היא, בין אם בארץ ובין אם בחול, היא דבר שבוא נקרא, בוא נאמר, לא בהכרח הגיע לסיוע. אוקיי, מה עשיתי פה מבחינת המתודולוגיה? הלכתי ובדקתי את התוצרים של מערך הסייבר הלאומי של ישראל. קודם כל, מסמכים רשמיים, לאחר מכן, בכלל, מסמכים של מערך הסייבר, ובנוסף גם פעילויות חינוכיות של המערך, או פעילויות בכלל שקשורות, לא רק מבחינת מסמכים. אז דבר שאני אתייחס לנושא של השפה, הסקופ, כלומר, מה הלכתי ובדקתי, ולאחר מכן את התכנים עצמם, מה היה לנו שם. מבחינת מבחינת האתר עצמו, מבחינת מה ניתן למצוא באתר של מערך הסייבר הלאומי, מבחינת השפה, האתר קיים בשפות הבאות, בעברית, אנגלית, ערבית, רוסית,
ספרדית וצרפתית. עם זאת, כמובן שבהקשר הנוכחי, הבחינה היא של התוצרים בשפה העברית. זה בהקשר של העולם תוכן של השפה. מבחינת הסקופ של מה שהלכתי ובדקתי, בהקשר של מסמכי מדיניות, אז בדקתי את ההחלטות האלה שמצוינות בפניכם, שכל אחת מהן זאת מסמך יסוד, אתם רואים גם את השמות, בהקשר של התוויית מדיניות הסייבר, לא בהקשר של חינוך, בכלל התוויית מדיניות הסייבר של ישראל, מסמכי יסוד שכאלה, ובהם הלכתי לבדוק מה יש. אז כשאני מנתח לראות מה בפועל קיים שם, אז הנה חלק מהציטוטים שהוצאתי, והלכתי מהראשון לאחרון מהמסמכים הללו, ויש כאן את הציטוטים על התייחסות, בהקשר הזה שיתוף פעולה בין האקדמיה, התעשייה והמגזר הפרטי, משרדי ממשלה וגופים מיוחדים. לקדם ולהעלות את המודעות הציבורית לאיומים ולדרכי התמודדות עם המרחב הקיברנטי. לקדם בניית תוכניות לאומיות לחינוך ולשימוש נבון במרחב הקיברנטי. כלומר, העיסוק הזה של כן רמת המודעות ברמת האסטרטגיה לחשיבות של שיתוף פעולה בין גורמים שונים, ובכלל זה אקדמיה, ויצירת תוכניות בהקשר של החינוך, עלת המודעות. מסמך נוסף, לא רק יצירת תוכניות, אלא תראו, גם הסדרת כל הנושא הזה, סטנדרטיזציה של המקצועות, לקדם את העמידה בסטנדרטים המקצועיים של אנשי המקצוע ושל מוסדות ההכשרה והסמכה בתחום הגנת הסייבר. גם זו פעילות מבחינת, לפחות מבחינה הדקלרטיבית. דבר נוסף, בניית וחיזוק החוסן של כלל המשק בסייבר באמצעות העלאת הכישורים, הכשירות של מגזרים וגופים במשק, הנחייתם ועריכת תרגילים ואימונים. כלומר, דברים שהם לא רק בהכרח בצד הטכנולוגי הטהור שבו אנחנו נוטים לתפוס את מערך הסייבר ופעילותו, אלא דברים שמעורבים בהם גורמים שונים, וכן ההבנה שהחוסן וחיזוק החוסן מעורבים בו גם דברים של החוסן של המשק וגם דברים של רמת הידע. אני אציין שההחלטה 3270 אין שם התייחסות ספציפית, אבל בתזכיר חוק הגנת הסייבר, בין חלק מהסמכויות, ראונה, יש גם את הדבר, התפקיד של להעביר, לשתף ולהפיץ מידע בעל ערך הבטחתי לכלל המשק ולארגונים הפועלים בו בהתאם להוראות חוק זה. כלומר, להעביר ידע, להנחיל ידע לכלל המשק, פיתוח והטמעה של תהליכים ומנגנונים רוחביים לשיתוף מידע. זה פאזה אחת, המסמכים הרשמיים. פאזה שנייה היה כלל מסמכים, כל מיני מסמכים שקיימים בכלל באתר של מערך הסייבר הלאומי. והלכתי ובדקתי מבין כל הפעילויות, מבין כל המסמכים, לאו דווקא מסמכי מדיניות, מה יש שם בהקשר הזה של החינוך. אז בהקשר של תעסוקה ניתן לראות שיש 133 משרות, לא בהקשר של מערך הסייבר, בכלל משרות בתחומי הסייבר, באתר השירותים המידע הממשלתי, הרבה מאוד. התראות, ראונה, 503 התראות שמערך הסייבר פרסם בתקופה של 3 שנים, בסך הכל 503 התראות. עכשיו חשוב להזכיר שהתראות הללו זה לא בהכרח רק התראות טכנולוגיות ממוקדות לאנשי מקצוע רלוונטיים, אלא גם אכן התראות ופרסומים לקהל הרחב. דבר נוסף, הודעות ופרסום מדריכים לקהל הרחב. אז יש כאן על פני תקופה של שנה 13 מדריכים שונים על פעילויות שונות של המערך למול גורמים שונים, ומה שכבר הזכרנו את כל הנושא הזה של יצירת סטנדרטיזציה, קודם כל יצירת 5 מקצועות חדשים שלא היו קודם לכן בתחום הסייבר, ויצירת סטנדרטיזציה מהבחינה הזאת של א', יצירת מקצועות חדשים, ב', יצירת בסיס הידע הנדרש ותוכנית לימודים, והסמכה שכזאת. גם פעילות שכזאת היא שהיא פעילות חינוכית טהורה. דבר נוסף זה פעילות עם האקדמיה, והנתונים לפניכם, המערך הסייבר הלאומי תומך
ושבעה מרכזי סייבר אקדמיים, שזה פעילות לא מבוטלת, ומגוון רחב של פעילויות של מערך הסייבר, ביוזמות כאלה ואחרות עם הקהל הרחב, במגוון היבטים שקשורים במרחב הסייבר והעצמה וחינוך של הקהל הרחב במגוון, במרחב הזה ובהשלכות שלו. קצת מבחינת מה זה אומר, אז מה שעולה מהדברים, שכמו שמצוין כאן, לצד המימוש הטכנולוגי של הגנת הסייבר, יש הבנה שיש צורך בהכשרה ובהנחלת ידע לכלל המשק, כי חוסן של המשק, חוסן קיברנטי של המשק, זה חוסן, החוסן של המדינה זה החוסן של המשק. והחוסן של המשק זה לא רק חוסן טכנולוגי, אלא חוסן של מודעות, של העצמה, חוסן של הכשרה וחוסן של הידע של כולם. ניתן מחד כיסא לראות ברמה האסטרטגית את המסמכי מדיניות, כמו שראינו, של מערך הסייבר הלאומי, שעוסקים בראייה הכוללת, שעוסקים בהצוויית המדיניות, שעוסקים בחשיבות של גם הכשרת כוח אדם וגם הנחלת הידע. ולמול זה רואים את המימוש של הפעילות הזאת, או של התוויית הדרך הזאת, בפעולות השונות שנזכרו בקצרה, מכלל הפעולות שעושה מערך הסייבר הלאומי, בהקשר הזה של הנחלת ידע קיברנטי, נקרא לזה כך. קצת מבחינת המסקנות, מה שמבחינתי עולה בהקשר הזה, שהידע צריך להיות זמין. הידע מבחינת חינוך, מבחינת הכשרה, מבחינת ידע, כל ידע שהוא לא בהכרח ידע טכנולוגי בעולם הזה, כל הידע הזה צריך להיות זמין. והמסקנה שעולה שלמעשה מדובר כאן על איזשהו משולש של כמה שחקנים. בראש ובראשונה מדובר על גורמי ממשל. גורמי ממשל של, כמו שראינו, מערך הסייבר הלאומי, בתור גורם ממשל, בתור גורם שמתווה את המדיניות, את האסטרטגיה. זה שחקן אחד במשולש הזה. שחקן שני זה כל הגופים שנועדו בצורה כזאת או אחרת להגן עלינו. בין אם זה מערך הסייבר, ובין אם זה, אתן דוגמה, משרד ממשלתי כלשהו, איגוד האינטרנט הישראלי, או חברות, כל מי שמעורב בצורה כזאת או אחרת, כשחקן, בפעילות הזאת, ושחקן נוסף זה אנחנו, הצרכנים, המשתמשים, זה גם צריך, גם אנחנו פה חלק חלק מסביבת החיים המקוונת הזאת. ואחד הדברים שעולים, ואני אמרתי את זה באיזשהו פאנל בזמנו, בכנס סדרות בזמנו, שכמו שיש זהירות בדרכים, באותה מידה צריך גם זהירות בדרכים הקיברנטיות, הדיגיטליות. זהירות שכזאת היא בדרכים. צריך לצמצם את הפערים הדיגיטליים שקיימים. להנחיל ידע, להנחיל סכנות. להנחיל לא רק את הבעיות שקיימות, את היתרונות. את שני צידי המטבע, שאנשים יוכלו לנהל את הסיכונים שלהם בעצמם. להשקיע. עכשיו, הרבה פעמים שאנחנו, או כשמדברים על להשקיע, ההתייחסות היא להשקיע בטכנולוגיה. אבל מה שאני רוצה לבוא ולהגיד שלהשקעה זה לא רק עניין של טכנולוגיה, וכמו שראיתם מבחינת מערך הסייבר, מערך הסייבר הבין, לפחות לפי מה שעולה מהמסמכים שלו, שחוסן זה לא רק חוסן טכנולוגי, וחוסן של מדינה זה חוסן של חברה, וחוסן של חברה זה לא, של המשק, זה לא רק חוסן טכנולוגי, אלא חוסן של ההון האנושי. לכן השקעה היא לא רק בטכנולוגיה, היא השקעה גם בשיפור ההון האנושי, ובהנחלת הידע, ובסטנדרטיזציה של מקצועות שנוצרו, מקצועות חדשים בעולם הסייבר שנוצרו על ידי מערך הסייבר. וכמו שאמר פיטר דרוקר, שהתרבות הארגונית, בהקשר הזה שלו, אוכלת את האסטרטגיה לאוכלת בוקר. ואנחנו צריכים ליצור תרבות של הנחלת ידע, בעולמות התוכן הללו,
בין אם זה ברמת הארגון, ובין אם זה ברמת המדינה, מפה התחלנו, ממערך הסייבר הלאומי. וכמו שניתן לראות, למרבית הארגונים יש בעיות, נאמר כך, בהקשר של התרבות הארגונית שלהם, בהקשר של הבטחת מידע. כלומר, אם ארגון לא יתנהל בצורה נכונה מבחינת התרבות הארגונית שלו, מבחינת הבטחת מידע, החל בהבטחת המידע הארגוני שלו, וכלה בהנחלת הידע, הארגון פגיע. מדברים על עוצמת השרשרת. עוצמת השרשרת היא עוצמת החוליה החלשה ביותר. מי החוליה החלשה ביותר? אנחנו המשתמשים. מה זה הנדסה חברתית? היכולת לעשות עלינו מניפולציה שכזאת. ואני אומר לסטודנטים שלי, הנדסה חברתית זה קל וזה עובד, כי זה לא לפרוץ למחשב, זה לפרוץ למיינד שלנו. ואם יש ל-95% מהארגונים בעיות בתרבות הארגונית שלהם בהקשר של הבטחת מידע, זה אומר החל בהכשרת כוח אדם וקלה בניהול הסיסמאות. והכל זה הבטחת מידע, והכל זה משליך על הבטחת מידע של הארגון, והכל זה נובע מחינוך. בסופו של יום זה לא משנה מי אנחנו, בני כמה אנחנו, באיזה תחום, סקטור או תפקיד אנחנו עובדים, ומה תפקידנו. זה לא משנה כמה חכמים אנחנו. אנחנו צריכים לזכור שהבטחה זה תהליך, זה לא מוצר. זה תהליך שלעולם לא יסתיים, כי יש מוצר חדש, יש טכנולוגיה חדשה, יש תקינה חדשה שצריך ללמוד, צריך להנחיל את הידע הזה, באותה מידה שכמו שפתחתי את דבריי, מתקפות קיברנטיות, פשיעה קיברנטית בעידן הקורונה, בצורה שלא תאמן, כי אנשים עובדים מהבית. ואחת הטענות בהקשר הזה היא, וזה פורסם גם לפני חודש-חודשיים, עם צפי שליך שזה נכתב לפני חודש-חודשיים, אנחנו תוך מספר חודשים נראה דיווחים על מתקפות הסאבר הגדולות ביותר בהיסטוריה שהיו. למה? וזה מאוד מאוד הגיוני. כיוון שאנשים עובדים מהבית, עם המחשבים הפרטיים שלהם, באימייל הפרטי, בחיבורי אינטרנט לא מובטחים, ומקבלים גישה למקומות העבודה שלהם. ובנוסף לזה, אנשים שלא הוכשרו לעבוד בצורה מובטחת, ולא מודעים לסכנות האלה. ואני אוסיף על זה עוד כמה פרמטרים ורבדים, שבסקר שנערך לפני מספר שבועות, 40% מהארגונים קיצצו בתקציבי הבטחת הסייבר שלהם, כדי להתמודד עם ההשלכות. ותוסיפו עוד רובד הזה שמדבר על כך ש-50% מארגונים חוו מתקפות. 56% מארגונים ימשיכו לעבוד ב-remote working model שכזה גם לאחר מכן. כלומר, אנחנו צפויים פה גם בעיקר, או גם לאור חוסר בהכשרה ובידע של העובדים. המילה התפרצות היא אולי לא המתאימה, המילה המתאימה בהקשר הזה, אבל לפחות לפי הטענה לגלים של מתקפות גדולות בחודשים הקרובים, דווקא בגלל השיטת עבודה המרוחקת והיעדר הכשרה, לא בגלל סוגיות טכנולוגיות. חשוב לזכור בסופו... תודה רבה, טל, אני ממש מתנצלת. משפט אחרון, לך על זה. אחרון. שהמקלדת, זה כלי הנשק ההתקפי החזק ביותר שיש, וכמו שהבטחתי, תודה רבה לכם, היה לי לכבוד וגם בעונג, ונתקש למי שמעוניין ליצור קשר בצורה כזאת או אחרת, לעקוב חלק ממוזמנים ומוזמנות, תודה רבה לכם, אני שמח שלמרות הכל, היה לי לכבוד ולעונג. תודה רבה, טל. תמשיך לאורך עמוס, אנחנו ממש מודים לך על ההרצאה. אני כן, אני פשוט יצאתי בהפסקה בין, יש לי יום של הרצאות, הפסקה צהריים, הקדשתי אותה לזה. אני מודה לכם מקרב לב, אם יש שאלות, אם יש פניות, אם יש משהו, יש כאן את המייל, יש כאן את הוואטסאפ ברשתות החברתיות, אתם מוזמנים מקרב לב בכל דבר, תודה, תבורכו. תודה לך. רק טוב. אני מזמינה את הדובר הבא, שהובטח לי שאנחנו נוכל להאריך את הזמן ולקיים את המפגש של רבע שעה כפי שהבטחנו. מאיר קומר, מוזמן לשתף מסך, עוסק בהכשרת סגל בתחומי הוראת מדעי המחשב ב-40 השנים האחרונות, מרצה בהשתלמויות ובכנסים במרכז האקדמי לב בירושלים.
מאיר הקים את המרכז לקידום ההוראה במרכז לב, יחד עם ישי מעוז. היום הוא ירצה בנושא השפעת COVID-19 על מערכת החינוך, דור 4. בבקשה, מאיר, אתה מוזמן לשתף את המסך. אני לא יכול, טל צריך... טל צריך להתנתק, נכון? אוקיי. אז יש לנו פה איזושהי בעיה, מבחינת זמנים. יש לך את הזמן שלך, אני ביקשתי הערכה, ומכיוון שמאחורינו יש הפסקה, אז מסתדר. טוב. מודה לכל המשתתפים שנמצאים, ומזמינה אותם להישאר עצוב במשך. אוקיי, כשלהתחיל רואים את המסך, נכון? כן, לימור? כן, רואים מצוין, אתה יכול להמשיך. מעולה. נכון. אז שלום לכולם. אנחנו הולכים לדבר קצת יותר, בואו נוריד את המצב שלנו כרגע בתקופת הקוביד, איך זה משפיע על education 4.0. ואז חלק מכם אומרים, מה זה education 4.0? לא ידעתי שיש 1.0, 2, מה זה 4? מגיסה 4 כבר? לאלו שראו את הסרטון פרומו, כלומר, כמרצה שנתן איזושהי משהו אסינכרוני לפני ההרצאה של היום, היה איזושהי סרטון על אינדסטרי 4.0. אז מה יש לנו כאן? אנחנו מדברים על אינדסטרי 4.0, או אנחנו מדברים על אדיוקיישן 4.0? מי זה? אבל הם קשורים. הם באמת מעט מחוברים. אז מה שאנחנו נעשה, משהו מאוד מאוד קצר, כי זה גם כן נמצא באותו סרטון מדילויט, שעשו את זה הפקה מאוד יפה. קצת על אינדסטרי. כי האינדסטרי ודאי משפיע על אדיוקיישן. אדיוקיישן משפיע על תעשייה, או אדיוקיישן על תעשייה, או תעשייה על החינוך. אז די ברור לנו שהתעשייה הוא על החינוך. אז מדברים על 4 מהפכות תעשייתיות. הראשונה היא האינדסטרי 1.0, שהתחילו עם כל הנושא של ה-Steam Engine, שבעצם יש מכונות. מכונות המאפשרות לבצע דברים של בן אדם עשה. לקראת סוף המאה ה-19, אז התחילו עם נושא של פס ייצור. ואז הרעיון של פסי ייצור, mass production, ואז היה צורך בעובדים קצת יותר מיומנים, ואז מדברים על עידן המחשבים, סוף שנות ה-70, תחילת ה-70, שבעצם הכניס לנו את הנושא של המחשב, ואפילו את אותו פס ייצור הפך להיות אפילו עם אוטומציה. אז מה זה אינדסטרי 4.0? אינדסטרי 4.0 זה מונח, המיתוג עבר ב-2011, מדברת על, הוא מדבר על חיבור בין הסייבר והפיזיקל סיסטמס. כל המחשוב ביחד, והכל אינטגרטד כזה, אינטרנט אוף סינגס, השימוש בארטיפישל אינטליג'נס, מה ששמענו, זה היה באמת מבוא לפתיחת ההקדמה, מה ששמענו מדונלד קלאק במושב הפתיחה. השימוש ב-AR, Augmented Reality ו-Virtual Reality. Additive Manufacturing, שזה בעצם תולדה של ה-Cyber-Physical Systems, הדפסה של 3D Printing. כל הנושאים האלו, הוא תחת כותרת של אינדסטרי 4.0, ואנחנו נמצאים שם, בתור תעשייה הזאת. עכשיו, אז מה הקשר לאדיוקיישן? אז בהתחלה, מתי שהתחילו עם דבר כזה, ב-1.0, אז היה, כל אחד היה מתלמד, היה לו את המורה שלו, את המנחה, את המנטור שלו, והלמידה הייתה אישית, הנה בוא תהיה, תלמד איך לעשות את אותו דבר. כשאנחנו הגענו לנושא של פס ייצור, היה צורך גם כן אוירונות. דבר ראשון, ב-1960,
בן אדם היה צריך לדעת לקרוא ולכתוב. דבר כזה לא היה, לא היה לפני כן, זאת אומרת, רק מועט היה. אז כל הרעיון הזה של literacy, אבל אז בנו דיסציפלינות. אתה למדת את הדיסציפלינה. יש סטנדרטים. אנחנו נבחון אותך לפי הסטנדרטים האלו. וזה ודאי. ואז מגיע המחשוב, ונותן לנו לעשות על ידי המחשב, גם learning ו-teaching ו-assessment, כל הנושא של, כל הנושא הזה של הערכה, אבל לפי איזו קריטריונים? של 2.0. כלומר, לא ניצלנו את המחשב לדברים כאלו, אבל לפי הסטנדרטים של 2.0. כלומר, אנחנו עדיין בפס ייצור. אז מה קרה עם education 4.0? ב-4.0, אז זה מאפשר לנו, היות ש-4.0 הוא מאפשר הרבה דברים, ואנחנו ראינו את זה בעקבות ה-COVID, הוא מעלה לנו את האפשרות לעשות remote working. כלומר, אני יכול לעבוד מרחוק. זה באמת הביא אותו לקדמת החשיבה שלנו. הוא גם כן, יש הרבה דינמיות, הוא כל הזמן, מתעדרים מאוד דינמיים, שגם כן הם קשורים יחד עם כל מיני אלמנטים של כלכלה וחברתיים. אז מה זה נתן לנו? הוא נותן לנו. הוא נותן לנו כל רעיונות של personalized learning. ומי שהיה במפגש, באחד מהמושבים הקודמים כבר, שמע על זה. ה-self-directed learning. הרעיון הזה, מה שראינו גם כן במושב הפתיחה, ה-self-directed learning, כל הנושא של big data, כל הנושא של analytics, מאוד עוזר לנו לעשות learning, self-directed learning. הוא מאפשר גם כן לעשות הערכה מעצבת. הנושא של הערכה מעצבת הוא אחד מהדברים המרכזיים שלנו במיליו הנוכחי של חינוך. זה ודאי. הוא גם כן מאפשר הרבה יותר, בגלל ההתחברות הזאת, היכרות עם diversity, כלומר השונות ופלורליזם, וזה מאפשר לי, אם נחשוב על זה רגע, הוא מאפשר לי משהו מאוד מאוד מעניין. הוא מאפשר לי לעשות כל אחד לפי הצורך שלו, לפי הסקילס שלו. אני לא חייב לבנות one fit all. זאת אומרת, זה לא one fit. כשאני קונה בגד לנכד, אז יכול להיות שאני קונה one fit, one size fit. אבל פה אנשים הם שונים. כמו שפרצופיהם שונים, כך דעותיהן, כך כתוב בחז"ל. כל אחד הוא עולם, יש לו את היכולות, יש לו את הסקילס. ה-Education 4.0 מאפשר לנו לנצל אותם. הוא יכול לבנות תוכנית יהודית משלו. אנחנו בעצם עכשיו, עם ה-Education, עם את ה-Adaptive Learning הזה, הוא מאפשר לנו להפוך את הסטודנט מלהיות פסיבי, מלהיות פסיבי שרק שומע את הקונטנט, להיות אקטיבי בצורה אישית, שהמרצה הוא בעצם מלווה אותו, הוא מנחה אותו. סטודנט לא חייב ללמוד את אותו דבר באותו זמן, באותו מקום. איפה זה כתוב? אנחנו יכולים לשנות את ההסתכלות שלנו על education. אוקיי, אז מה? אם אנחנו מדברים על דור Z, דור ה-Z, לעומת דור ה-Y, אז דור ה-Y, if you know, בהכללה, from learning anywhere, anytime, דור ה-Z מאפיין אותם, יש המון אפיונים, זה לא המקום, ל-learning everywhere, all of the time. כל הזמן הם בתהליכי למידה, כל הזמן הם לומדים. הם יושבים ביוטיוב, בכל הערוצים השונים, ויש המון מחקרים שמראים איפה הם נמצאים. יופי. אז כולנו מכירים ביהלומים את ה-Four C's. אז כשאנחנו רוצים לדבר מהם ה-Four C's of Education, ב-2012 בארצות הברית יצא את ה-Guidelines הזה,
it's a four C's, אנחנו מדברים על המיומנויות הרכות. כי המיומנויות הרכות הן חשובות לנו. כי knowledge, אמרנו. Knowledge, אפשר לקבל פרופסור גוגל, לא צריכים אותי. הם יכולים למצוא את הידע באוניברסיטה, במכללה. מה אני נותן? אני גם כן צריך לתת להם את הסופט סקיל שהם צריכים כדי להיכנס לתוך אותו תעשייה. לא משנה מה התעשייה שלהם. אנחנו מייצרים מוצר שנכנס להיות פעיל בתוך התעשייה. ואז מה הם הסופט סקילס? מה הם המיומנויות הרכות? אז בגדול יש ארבע. נושא של קומיוניקיישן, צורך לדעת איך להתבטא, איך להעביר מסרים מאחד לשני, גם בצורה מילולית וגם בצורה, אני אעשה את זה בקסיר העומר, ודאי כדאי להיכנס, מי שמתעניין, לראות את זה. איך לעשות חיבורים, איך לדבר, להציג את הדעה שלך, איך לשמוע, לא רק לדבר, להקשיב ולשמוע, איך לעשות שיתופי פעולה, אחד מהדברים המרכזיים באינדסטרי 4.0, שיש לך גם כן רב שפתי, איך אני עושה קולאבוריישן בין אנשים? איך אני לוקח אחריות על הדברים? הנושא של critical thinking, חשיבה ביקורתית, אתה רואה איזושהי מידע בגוגל, פייק ניוז, לא פייק ניוז, זה רק דגמית. וקריאטיביטי. ואיך מלמדים קריאטיביטי? בכלל שאלה. איך אני ילמד איך להיות יצירתי? יצירתי. או שיש לי את זה, או שאין לי את זה. אבל יש. אני כן רוצה לפתח את הארבע סיז האלו אצל התלמידים שלנו. ב-2015, ה-World Economic Forum זיהו, סתם אני מראה לכם מכיוון אחר קצת, מהם הסופט סקילס שחושבים, באמת, זה בכירים בתוך הכלכלה העולמית, מהם הסופט סקילס? וזיהו את אלו. והם צפו מה יהיה ב-2020, עכשיו. ואנחנו רואים מה בדיוק עכשיו. הנה, complex problem solving, critical thinking, creativity, people management, אלו הם סקילס שמצפים לראות באינדסטרי 4.0. אוקיי, אז מה? מה אנחנו עושים? כלומר, מה עכשיו שיש לנו את ה-COVID, והכותרת הייתה, מה COVID, איך זה השפיע? אז אם נסתכל רגע, COVID על אינדסטרי 4.0, הוא דבר ראשון, אילץ הרבה מהתעשייה להיכנס לנושא של האינדסטרי 4.0, לנושא של הסייבר הזה, ה-IoT, זה דרש ממקומות לראות שאפשר לעבוד מרחוק. ואתם חושבים, מה הקשר לחינוך? תחשבו רגע, איך זה משפיע? The virtual workplace, ודאי. הכל הנושא של טכנולוגיה, digitalization, עכשיו נכנס הרבה יותר חזק. תחשבו רגע על כל החניות וכל הספקי שירותים, שלא יהיה להם ובסייט. והם רצו באמת למכור את המוצרים שלהם, ודרך שליחים והכל, בהתלך סגר וכו'. הם היו צריכים לעשות דיג'יטיזיישן של אנלוג סיסטמס, כלומר, היה דברים אנלוגיים, והיו צריכים מהיום למחר, או מהיום לחודש הבא, לעשות לעבור לדיגיטלי. אז מה קורה? אז הקוביד באמת היה מאיץ להרבה דברים, וגם כן כמובן כל הנושא של שיתופי פעולה, לא רק פה בארץ, אבל גם כן ברמה גלובלית. כל אלו הם דברים שהשפיע. אז איך זה השפיע על החינוך? אז דבר ראשון, זה הכניס לקדמת הבמה הנושא של למידה מרחוק, לטוב ולרע וכו'. מאיר היקר, סליחה, באחת, שזה בעוד דקה, יש את המפגש מליאה הבא. אני יודע. אז אני הזמנתי את האנשים לשלוח לך שאלות. אוקיי. אתה רוצה להשאיר גם באמת. אז אני אסיים תוך דקה, אל תדאגי, יש לי טיימר פה. תודה רבה לך. אין בעיה. אחד מהדברים החשובים,
והזכירו את זה בקשר של הסייבר, יש פה את הדיג'יטל דיווייד בין אלו שהם כן דיגיטליים ואלו שלא. אז זה ודאי דברים שאנחנו צריכים לקחת בחשבון. וגם כן יש בעיות של בריאות הנפש, של לא, לא בכדי צריכים לחשוב עליהם. שוב, אני עושה את זה בקציר העומר, מאוד קצר, ויש לנו את הדברים האלו שאנחנו מדברים ב-education. אז אני משאיר אתכם עם שלוש שאלות. בעקבות כל מה שזה, כי הרבה מהשאלות ששאלו כל הזמן, עכשיו באמת בתודעה של כל הסטייקהולדרס, החל מרמה ממשלתית, האוניברסיטאות, המרצים, הסטודנטים, תעשייה. שלוש שאלות, ומסיימים. מהי התפקיד של האוניברסיטה עכשיו? דבר שני, מהי התפקיד של המרצה? ושאלה שלישית, מה תפקידו של הקמפוס? אלו שאלות שהקוביד בעצם הביא לתודעה של כולנו. עד כאן מבוא לפתיחת ההקדמה. תודה רבה למאיר, תודה רבה לכל המנחים ששיתפו אותנו ושירו אותנו כל כך. אני מזמינה אתכם להתחבר להרצאת המליאה שמתחילה ממש עכשיו ולהמשיך את הכנס. תודה רבה. תודה לימור.